כלל נדל"ן, חושבים שהם יאסור לנו להיכנס לתוך שטח מחצבת נשר הישנה, אז לא נוכל לראות מה שהם עשו פה. כל המקום הלבן הזה, המלא צמחייה, פרות, הוא שם, באמת מתוכנן שם לבנות 5 מגדלים. אבל השבוע הסתבר שהתוכנית שלהם להגביה את המגדלים ולצמצם את המרווח ביניהם מ-25 מטר ל-20 מטר לא אושרה בוועדה לתכנון ובנייה. הם רק מחפשים איך להרוויח עוד ועוד כסף. אז הם לא מעניינים אותם, רק לבנות. מאוד מקווה שהם לומדים את הלקח, למרות שאני לא חושבת שזה יקרה. גם רישיון הקריטה שלהם בוטל. מה שהם קרטו פה, מסתבר במשך שבוע עם רישיון לא תקין. המשיכו לכרות אפילו 3 שעות אחרי שקיבלו את הוראת ביטול הרישיון. אני עמדתי כאן ושמעתי את הרעש. אז הם תסתכלו. שם איפה שהעצים הירוקים מתחילה גבעת העמדות. ואוי ואבוי להם יחרטו שם. אני כמובן הולכת להגיש התנגדות, אמר. לציין את המקומות. לא מתנגדת שיחרטו עצים במקום שבהם מתוכננים בנייה. אבל הם מתכננים גם בשצ"פ. האזור הזה כאן, האזור הירוק שם בהמשך, זה שצ"פ, שטח ציבורי, פתוח. אז הם רוצים לכרות את העצים, ואז ישתילו לנו, אני יודעת מה, סודי שיעשו שאת יודע מה. במקום לשמור על עצים שגדלו כאן במשך שנים. תראו כמה יפה וירוק בשטח הירוק, לא במקום שהם כבר קרטו. אוי כלל, אוי כלל תעשיות, אוי לנדל וטניק, כמה כסף אתה צריך. זה שאתה חושב שאתה תורם איזה חדר בספרייה הלאומית עם השם שלך, זה מתהר. לא, זה לא. והנה שם יש לנו את פארק האגמים. יש לנו אגם אחד מימין ואגם אחד משמאל. אבל בבוקר, ברעש, עכשיו זה שבת, השעה 6:20, אבל ביום רגיל, יש כאן תיבת תהודה, כל מי שיגור פה. מה זה יסבול מרעש? הנה כאן, על רחוב הקלוניות בנשר. שגם אותו הם הופכים רוצים להפוך. עכשיו, הנה, הכביש הזה פה, יצא מכאן, ועוד למטה ועוד למטה, את כל השכונה האדירה הזאת פה, של 2,000 יחידות דיור, הם רוצים 3 יציאות בכביש המסכן הזה, ויציאה אחת מסכנה ממזרח ליד הקאנטרי. שלנו, אנחנו כאן בגבעת נשר, הם רואים, הכל יהפוך לגיהנום במקום הזה. כי כולם יעברו דרך השכונה. זו שכונה קטנה, עם כבישים מאוד צרים, ומתבטלים. לא מעניין אותם. גם תפסתי אותם בסיור פה, מציצים לתוך ה... כאן. אולי הם רצו, חושבים איך קורטים, איך מרחיבים פה את הכביש. אסור. עכשיו, כל השטח מהצד השני, שהם רואים, זה שמורת טבע מאושרת, עד למעלה, עד בית ספר בית יהושע, וכאן פארק הכרמל. אסור להם לגעת. אמרו שהם לא מתכוונים. אז מה עשיתם פה סיור קבלנים? והצצתם שם, איך אפשר להרחיב? אי אפשר להרחיב את הכביש הזה. מקסימום יכולים פה, בצד הימני, שאתם יכולים. עד ל... זה מה שאתם יכולים להרחיב. בצד השני אסור לכם. איזה חברה, איזה חברה, אלוהים ישמור על הנשמה של המנהלים של החברה הזאת.